תלמידות ותלמידים יקרים, אני רוצה לשוחח איתכם על השבוע שחלף, שבוע שהיה אחד מרגעי השפל של השיח בחברה הישראלית, שבוע שבו נחצו גבולות, נשחטו פרות קדושות, השואה מצד אחד והמשפחות השכולות מצד השני. לא יכול להיות שבלהט הוויכוח והשיח בחברה הישראלית יעזו אנשים להפגין מול ביתה של משפחה שכולה, לגדף אותה ולאחל לה מוות נוסף. זה נורא, זה בלתי נסלח ובלתי נסבל. לא יכול להיות שבלהט הוויכוח בחברה הישראלית יהיה מי שישווה את ראש ממשלת ישראל להיטלר. זה דבר נורא. זה ממעיט מחומרת מעשיו של הצורר הנאצי. אנחנו חייבים לעצור ולשאול את עצמנו, אנה אנו באים? ואתם בני הנוער הם התקווה שלנו לשיח אחר. אני פונה אליכם, בואו לא נעמוד מנגד. נשמיע את קולנו ונשוחח על כך. ואשמח אם בעקבות הדברים האלה שאני משמיע אליכם, תקיימו שיחה בכיתה, במסגרת הלמידה מרחוק, ונדון בשיח בחברה הישראלית. תודה רבה לכם.